די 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 ליקוטי ימרים ספר התניא ליקוטי ימרים ספרם של בינונים ליקוטי ימרים ספרם של בינונים. אנחנו לומדים היום את קטע התניא שייך לכף א' בתשרי, מתוך איגרת הקודש. אנחנו נמצאים באיגרת קף ג', אנחנו נמצאים בחלק השני של האיגרת. פתחנו בשיעור הקודם בזה שכתוב מה שחכמי המשנה אומרים, עשרה שיושבים ועוסקים בתורה שכינה שרויה ביניהם, והכתוב שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא קובע לו שכר. מה ההבדל בין שכינה שרויה ביניהם ולבין קובע לו שכר? על זה דיברנו בשיעור הקודם, שיש הבדל בין שכר לבין שכינה שרויה, שזה ממש נוכחות אלוקית. אנחנו נמצאים בעמוד קוף למד וב, דיבורה מתחיל כקביעת שכר. כקביעת שכר הוא שמאיר השם לנפש תדרשנו באור תורתו. השם מוריד קרן של אורה למי שעוסק בתורה, שהוא מטה לבושו ממש. הקדוש והשכינה מתלבשת בסמלה שזה התורה. התורה מאוחדת עם השכינה, ולכן נקראת התורה אור, שנאמר אותה אור כסלמה. והנפש היא בעלת גבול ותכלית בכל כוחותיה. הנפש לא יכולה לקבל את האור, אור אינסוף, כי הנפש היא מוגבלת. לכן גם אור השם המאיר בה הוא גבולי, מצומצם, הוא מתלבש בתוכה. זאת אומרת, כשלומדים תורה, האור האלוקי מתלבש בתוכנו, ועל כן יתפעל לב מבקשי השם בשעת התפילה וכיוצא בה, כי בו ישמח ליבם ויגיל אף גילת ורנן ותתענג נפשם בנועם השם, ואורו ויגלותו ממעטה לבושו שהיא התורה, ויצא כברק חיצו, וזוהי קביעת שכר התורה הקבועה תמיד בנפש המלא בה. האור האלוקי מבזיק כמו חץ, כמו בזק, לתוך הנפש שלנו, על ידי לימוד התורה. התורה, האור לא יכול להתלבש בתוכנו, אבל יכול להבזיק אור לתוך הנפש שלנו, והאור הזה נשאר קבוע. זאת אומרת, הנפש שלנו שותה את האור האלוקי, את האור של התורה, כשעוסקים בתורה, ונשאר לתמיד. אבל ההשראה, השראת השכינה, היא הערה עצומה מאור השם, המאיר בה בלי גבול ותכלית. והיא לא יכול להתלבש בנפש גבולית, כי היא מקיף עליה מלמעלה מראשה ועד רגלה. האור, השראת השכינה, היא כזה אור גדול שהוא יכול להיות מקיף מסביב, מלמעלה, אבל לא יכול להיות נכנס לתוך הגבולות, כי מקיף עליה מלמעלה מראשה ועד רגלה, כמו שאמרו חז"ל, הכל בעשרה שכין תשריה. כלומר, הכל, על כל, הכל זה על כל, על כל, עליהם מלמעלה, כמו שכתוב, ויהי נועם השם אלוקינו מעשה ידינו כוננה עלינו, לא בתוכנו אלא עלינו. כלומר, כי נועם השם אשר הופיע במעשה ידינו, בעסק התורה והמצוות דאורייתא, וקודשא בריך הוא, כול אחד, התכונן וישרה עלינו מלמעלה להיותו בלי גבול ותכלית, ואינו מתלבש בנפשנו ושכלנו. אנחנו נרגיש את השכר בעולם הבא, אבל לא מתלבש בתוכנו, ועל כן אין אנו משיגים בשכלנו הנעימות והעריבות מנועם השם בזיו השכינה,
בלי גבול ותכלית, אשר מתכונן בשורי עלינו במעשה ידינו בתורה ומצוות ברבים דווקא. ועל זה אמרו רזל, שכר מצווה בעיל מלכה, כי אי אפשר לעולם, זאת אומרת אי אפשר להשיג את האור, ליהנות מהאור האינסופי של מצווה ושל תורה, שהם לא חודרים לתוך נפשנו, רק הבזק מזה נפשת לתוך נפשנו. אי אפשר בעיילמה, כי אי אפשר לעולם להשיגו, כי אם בהתפשטות הנפש מהגוף, רק אחרי התפשטות הנפש מהגוף מחכה לנו, אוהו, ואף גם זאת על דרך החסד, כמו שכתוב, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. וחסד שהשם נותן לנו את השכר על ההתחברות שלנו לאור אינסוף. וכמו שאמרו רזל, שהקדוש ברוך הוא נותן כוח בצדיקים, מה? לקבל את שכרם לעתיד לבוא, שכן השכר הוא הרי בלתי מוגבל. וכדי שהנשמה שהיא מוגבלת, גם אחרי שהיא מתפשטת מהגוף, ואין עליה את גבולות הגוף, תוכל לקבל שכר שהוא בלתי מוגבל, צריך הקדוש ברוך הוא להעניק לה כוח על כך. מה שאין כן במלאכים, כמו ששמעתי מרבותיי, כאילו נמצא מלאך אחד עומד במעמד עשרה מישראל ביחד, אף שאינם מדברים בדברי תורה. רק ההתאחדות של עשרה אנשים יהודים ביחד, זה כבר כזה קיבוץ של נשמות, של עשר נשמות, שזה טיפול עליו על המלאך אימתה ופחת, ובלי גבול ותכלית, משכינתה ששורה דשריה עליו, מהשכינה ששורה עליהם, עד שהיה מתבטל ממציאותו לגמרי, המלאך הזה. אבל זה השכינה ששורה עליהם. וכל עשרה עוסקים בתורה, אם יש עשרה עוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם. זה עניין גבוה יותר מה שעניין העניין של הכל בעשרה שכינתה שריה. על כל עשרה יהודים שנמצאים ביחד שורה השכינה, אבל אותה השראה שהשכינה היא עליהם מבחינת מקיף. אך כשעשרה יהודים לומדים תורה ביחד, שורה השכינה ביניהם בפנימיות, כי הכוח של עשרה ביחד יכולים זמנית לקבל את האור התורה ביניהם בפנימיותם. אבל בכל מקרה מה שנשאר בנפש זה הערה הזיו של זה, ואת המשמעות המלאה של כל האור של התורה שנמצא ביניהם כשלומדים עשרה בתורה, את זה נראה בהתפשטות מהגוף. אנו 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 עבדו דקודשו בריחו, אנו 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 אבטון דקודשו.